אוקיי, אז יהיה לך, אנחנו מתחילים עם השתי רגליים. איזה רגל פצועה? אתה יכול להזיז הצידה? קדימה. בסדר? טוב. אתה עובד קצת עם ברכיים כפופות, כל העקבים ברכיים על הרצפה, אתה עובד לפי זה הולך קדימה, ממש אחורה, באלכסון, צד לצד, מצד לצד, זה קדימה ואחורה, אתה מעלה ומוריד. בעדינות. איך אתה מרגיש? זה כואב? קצת כואב, אבל... אוקיי. קצת. על הרגל הבריאה. רק מתקרב מצד לצד. כן, בעדינות. חבות. קח את הכדור הזה, שים אותו ביד הזאת, ביד החדשה, עם הרגל, תעשה אותו דבר, ממשיכים לעבוד עם הרגל החזרה בריאה. אתה מרגיש שאתה מאבד שיווי משקל מדי פעם? כן. לא, אני מרגיש אוקיי. אנחנו עובדים לא רק על הכוח ועל הזה, אלא על היכולת של העצבים להחזיר את האיזון. קח את הכדור יותר רחוק. כן. תאתגר את עצמך. תנוח. יש לך פחות או יותר איך זה אמור להיות רגל פחות או יותר חזקה ובריאה. תעלה לרגל שמאל ותנסה בלי האפליקציה להזיז את זה, וכל פעם שאתה מאבד שיווי משקל אתה שם את הרגל פה ומתייצב. רק נגיע, לא כל כף הרגל. מרגיש? קצת כיפות בברך. קצת, לא הרבה. המטרה היא בכיפוף של הברך פה זה גם לעבוד על השירים האלה, השירי הייצוא. ברגע שהרגל נעולה אז השירים האלה לא עובדים ולא מתרגלים. אוקיי? אז אני רוצה שגם תהליך, גם הבנייה וגם ההחלמה, שהשירים האלה ילמדו להיכנס לפעולה. אוקיי? כדי שלא הכל ייפול על המפרק הזה. אוקיי? לכן, קצת. כן, הקריות אצבעות ועל העקב. רוצה להגיע לעקב, זה יותר קשה, נכון? כן. איפה הזווית הכי קשה לך? פה. על העקב? קצת בצד הזה. ככה יקצת את הרגל. כן. אוקיי, שם המתיחה. מצוין. אוקיי. עכשיו בואו נתחיל לעבוד עם זה. קצת כיפוף. עכשיו אני רוצה שתחזור רק על קריות אצבעות, שתי רגליים, ואתה עושה רק את זה. ורק כשיש לך קדימה ואחורה אתה מביא את זה. וכל השאר זה רק קריות האצבעות. תנוח קצת. טוב, מצוין. יד אחת.
להחזיק ביד אחת ולשחק עם זה רחוק, אחורה. ידיים גם? מה? כן, בלי ידיים, לשחק קדימה, אחורה. יש לך כדור כוח בבית? כן. כן, כזה קטן. לא צריך יותר מזה. רק יד אחת, רק יד אחת. רחוק, כמה שיותר רחוק. בדיוק. בדיוק. אותו דבר, פעם ימין, פעם שמאל, תתחיל עם ימין, בצורה הזאת, רק רגל אחת, כל פעם שאתה מאבד שיווי משקל, זה מזה והכדור זז, תאתגר את זה. קצת נחות בברכיים, ולנעול, רק כשאנחנו על העקבים אנחנו מועלים. עכשיו, זה לא נראי. עוד שנייה. אני רוצה שבשבוע הקרוב, אפילו בכלל, נכניס את זה כחלק מהרוטינה שלנו. need עדיין באמת נותנות לשפרות את